בית עם משכנתה, עם ריבית מפה עד קזבלנקה. אבל יש לי איזה 1000 חברים, ואני חי יותר טוב מכל העשירים. יש לי בית עם משכנתה, עם ריבית מפה עד קזבלנקה. אבל יש לי איזה 1000 חברים, ואני חי יותר טוב מכל העשירים. מה קרה? כלום. מה כלום? למי הנכתב? תקראי. תמי, את בדיאטה, לא חבל. תראי איך את נראית, באמת. לא חבל שאת מקלקלת. תקראי. אהבת חיי. את הפרח בגנים, אני חושב עליי משוש נפשי. מי זה? משורר. מי זה? מייק. מי מה? אחת שיקרתי במסיבה של סיגל ביום חמישי. אני רואה שהמסיבה לא עשתה לך חגיגה מי יודע מה. מקסים. מקסים. מה הבעיה? יש לו חברה כבר הרבה זמן. שקרן. מה את דואגת? מכירה גבר שאין לו חברה, שאין לו מישהי? כן, זה מרבה פלא, כן, אבא. אבא לא גבר. אבא זה אבא, מותק שלי. מה את עושה מזה עניין, באמת? הלוואי ולנו יהיה ככה כסף כמו שלך יהיו מחזרים. מה את דואגת? תקחי את כל המחזרים שלי, קחי אותם. אני רוצה אחד. איפה הקפה, מותק? ניקח. מה לקחת לי את הקפה? עדיין לא אכלת לי ארוחת בוקר, את כבר מכינה לי ארוחת צהריים? מכתבים. פעם היה מכתבים עם ריח של ילחמש. היום יש להם מכתבים מס הכנסה, בזק, ריח של דבק של פקידים. תגיד, ליאון, אתה רוצה? כן, מותק שלי. איך זה שאחרים מסתדרים עם כל כך הרבה הוצאות, אה? איך? בתשלומים, על כל דבר בתשלומים. לפי העיתונים, משפחה ממוצעת מוציאה בערך 6,000 שקל לחודש. אולי משפחה ממוצעת של בנקאים. הסטטיסטיקה אומרת שמשפחה רגילה מוציאה את הסכום הזה. אולי משפחה של סטטיסטיקאים מוציאה את הסכום הזה, משפחה ממוצעת מוציאה קדחת. תאמין לי, הכל הולך על אוברדרפט. זאת אומרת, תקנה היום בשקל ותשלם מחר 2 שקלים. הכל מפלבלוב. אבל איזה מתיקות יש לשפתיים שלה. רגע, מותק, אני מאחר. רגע. כן? מדברת? כן, מקס. כן. תוך חצי שעה מקסימום אני אצלך. כן. להתראות. אני פשוט צרודה. לכן אני לוחשת, כן. להתראות. מרים. כן? מי זה היה? קלרה רוצה שאני אעזור לה במספרה. עוד פעם קלרה? וואלה, גם פעם דיברנו על קלרה. אני לא רוצה שאשתי תעבוד בחוץ, זה הכל. די. מה אני עושה כל היום בבית? רוקדת? זה לא נחשב. באמת. די. כל זמן ברוך השם שאני חזק, ויש לי את הכוח לפרנס את המשפחה שלי ואת הילדים שלי,
אני לא רוצה שאשתי תעבוד בחוץ. זה הכל. ומה שיש, יש. כבודה של אישה פנימה. זהו. יופי. ליאון. קלרה חברה שלי. קלרה יכולה להיות חברה שלך, אבל אני לא רואה את אשתי עובדת במספרה וחופפת את הראשים, של כל הגברים של ט"ו באשדוד. חלאס, ליאון, מה אתה כזה קנאי? מה קרה? אני קנאי? אני מת על אשתי. נשמה שלי, די. את רואה אותי, מוכן לקבל שאיזה קשקש של גבר ייגע בך? וואלה, הדם עולה לי לראש כמו ברומטר. שלא לדבר שאני אגע בו. אז הפיוזים התפוצצו לי כמו זיקוקי דינור של יום העצמאות. די, מרים, אני לא רוצה שתעבדי בחוץ. די. תזדרז. תמיד איזה חולצה? רק רגע. אני אלך לגופייה חם היום. כבר אני באה. כן, מקס. כן. יכולת את חולצה? כן. אני פשוט שכחתי את המפתח. אתה יכול להגיד לי קצת? בסדר. להתראות, אני עוד מעט באה כבר. מה? הנה, החולצה הזאת נקייה. אתה יכול ללבוש את החולצה הזאת. קח. אני לא רוצה חולצה אדומה. למה? לא, אני לא אוהב צבע אדום. אני מגיבה לך. מה קרה לך? מה את ממהרת ככה כל הזמן? ליאון, יש לי כל כך הרבה מה לעשות. יש לי בישולים, יש לי קניות, יש לי סידורים, אני עוד מעט באה. ליאון, תזדרז. בסדר. אהבת חיי, נשמתי, פרח בגני. ליאון? ליאון, אתה עוד פה? עוד לא הלכת? תזדרז, אתה מאחר. מקס, איזה יופי, איזה סביבה נהדרת, איזה בניין. הדירות שלך מקסימות. מקס, אתה תראה איזה מתווכת אני אהיה. מרים, אני בטוח אותי. אפרופו מתווך הדירות, זה מזכיר לי בדיחה לא נורמלית, שמעתי מאמריקה, שדיילת טובה מקבלת $50 שעה, אבל מתווכת רעה מקבלת הרבה יותר. סליחה. לשיכון, לסביבה הזאת מגיעים הרבה מאוד עולים חדשים מרוסיה. אפשר לעשות שיווק מחירות עם מוזיקה ומשקה במסעדה של ז'אקו, מה דעתך? זה רעיון נהדר. נכון. את תמשיכי ככה, את יכולה להיות שותפה שלי. סליחה. את מבינה מה שהכי חשוב לי? זה דירות יד שנייה, ויש לי בשבילך כבר לקוח וגם דירה. אין בעיה, מקס, אני מוכנה להתחיל מיד לעבוד. גר שם איזה בן אדם, יש לו מישהי, זה זוג מוזר, אבל תתעלמי מהם. אפרופו זוג, זה מזכיר לי בדיחה לא נורמלית, שמעתי על בחורה שהצהירה מתחת לחופה, שכל בחורה יש לה את האדם המתאים לה, אבל זה לא צריך למנוע ממנה להתחתן בינתיים. סליחה. מה אתה מדבר? אני אומר לכם, ראיתי אותם בשכונה ט"ו, הולכים ביחד לאיזה דירה. ג'ינג'י, אני תכף מכניס לך זפטה, עושה אותך שחור. שכך יהיה לי אוויר שאני ראיתי אותם ביחד. שתחנק עם האוויר הזה. אני אוציא לך את האוויר, תסמוך עליי. אהלן, פאפה. מה נשמע, בבא? מה יש לך? באמת, מה קרה לך? אני כמו אחיך, תגיד לי, מה יש לך? קיבלת משהו מהוצאה לפועל? פרח בגני, אני רק אותך אני רוצה.
באמת, אני לא מאמין. אמרתי לך, אתה רואה? כל מה שאני אמרתי, אני צדקתי. תשתוק! תשתוק לך! אני אשתוק, אבל אני ראיתי. תאמין לי, מייק, שאם לא הייתי מחבבת אותך, אז לא הייתי מבזבזת עליך את הזמן עכשיו. לא, אבל זה פוגע בי שאתה לא ישר. אז תגיד את האמת. אני מצטערת, אני לא מיומנת במשחקים האלה, זה גם לא מעניין אותי. אני לא מאמינה לך. תתפלא, אני לא מאמינה לך. אתה שקרן, אני יודעת שאתה שקרן. איך אני יודעת זה לא משנה כבר. ויאללה, מהר. טוב, אין לי עצבים לשטויות האלה, או שתבוא ותגיד את האמת, תהיה ישר איתי, או שאתה לא יודעת מה תעשה. לא. די, אין לי כוח לזה יותר. שלום. לא מעניין אותי. היי. אתה לא מבין? אז תבלבל את המוח לעצמך. תודה רבה, שלום. הלו? מי זה? מייק. מייק? כן? אני שמחה שאתה אוהב אותי. לא מאמין למה שאני שומע. גם אני לא מאמין. מה הוא אמר? מי? מה עם טבריה? מי? שניסע לטבריה? מי? נוסעת לטבריה. מה הוא אמר? חמודי. מי? חמודי. הוא אמר משהו? תקשיב. מי? שקט! לא שומע כלום. מה הוא אמר? מי? שקט אמרתי. יאללה, איזה חברים יש לי. מה הוא אמר? מה הוא אומר? מי? למה? בוא נתפוס אותו לפני שייכנס הביתה. מי? מה? מה הוא אמר? מה? תקשיב, אתה מדבר עם אמא של תמי. כן. כן. טוב, אל תתרגש, אני אדבר איתה. בעוד 10 דקות תתקשר, היא בטח תרגע. כן. להתראות. אבא שאל עליי? תורידו את הרגליים מהשולחן, כמה פעמים אני צריכה לדבר? ענבר, אני הולכת. איזה יפה, את הולכת? לבר מצווה. של מי? את לא מכירה. תורידו את הרגליים מהשולחן. טוב, אם אבא שואל, תגידי שאני עוד מעט חוזרת, ואל תשכחו להוציא את המפתח. טוב. להתראות. ביי. לא רוצה. די, נו, תן לי לראות את זה. הספורט שלך זה שטויות. היי. אתה לא במשמרת לילה? מי אומר שאני צריך לעבוד משמרת לילה? אמא. הלו. כן? לא, יצא. להתראות. מי זה היה בטלפון? מישהו שחיפש את אמא. מי חיפש את אמא? מקס. בטוחה שזה לא היה מייק? כן. מה אתם מדברים בסטריאו כל הזמן? אבא, אתה בכלל לא מעודכן. מייק זה עניין אחר. אז איפה אמא עכשיו? יצא. לאן יצאה? לבר מצווה. בר מצווה? כן. ככה קוראים לזה היום, בר מצווה. יופי של מצווה. איפה אבא? אבא! פה! פה! הוא דווקא הסכים לקנות את הדירה, אבל אשתו אמרה שאין לה מספיק מרפסות. עירייה בת 10, ובקשר לאישה אין לך מה לדאוג, תשאירי את זה בשביל מקס. אפרופו זה מזכיר לי בדיחה, משהו לא נורמלי, אני שמעתי... שמעתי אותה. סליחה, בקשר לבדיחה, כן? אז הדיילת מאמריקה אומרים שמה מדברת...
אתם ראיתם מה שאני ראיתי? ראיתי. אני אמרתי לך, פאפה. אני אהרוג אותך. תירגע. אני אהרוג. פאפה, תפסיק, תשתמש בשכל שלך, בואי. תירגע. רגע, לאן זה? מה זה? גברת, תביא לי רגע. לא, תביא. אני מזמינה משטרה. איזה משטרה? לא, רגע. אני לא מכירה אתכם. רק רגע, גברת. בסדר, אבל אני לא מכירה אתכם. תביא לי רגע, אנחנו באנו להשכיר דירה, למה הבחור מסכן הולך להתחתן. אני מאוד מסכן. אנחנו העדים שלו, תביא לי, אז אנחנו... אני לא מכירה אתכם, אני לא... מקס צריך לבוא לפה. בסדר שהוא יבוא, אבל אני לא מכירה אתכם. את יודעת מה גברת? בסדר, נחזור. שמקס יבוא, נחזור. מה אנחנו בסך הכל באנו לעלות, אבל בחזר מדרגות. אנחנו נתרס בדירה. אני מזמינה משטרה. לא. רגע. רגע אחת, אני מזמינה משטרה. אני אומר לכם, זה כאן. אתה בטוח? כן, אני בטוח. בטוח? כן, זה פה. איך אני אטפס? ינקלה, אתה? עליי? אתה תעלה על ינקלה ואני אעלה עליך. טוב? לצד השני. לא, אתה תעמוד. אתה תסתובב. שקט. תרים את הרגל, יא בן אדם. טוב, הנה. עכשיו תרד עם התחת, יא. תרד עם התחת. זהו, ככה. בוא נמשיך. תעלה. הגעת? בסדר. תעלה עם התחת. עכשיו, איך אני אעלה? אני אעלה לך. גרגורי, אתה מחזיק? אתה בטוח שזה המרפסת, ג'ינג'י? כן, זה המרפסת, אני ראיתי. בטוח? כן, 100%. אתה מגיע? אני מגיע, ג'ינג'י. תיזהר, לאט. אוי, שירי, תפתח את החלון. את החלון? רוצה אוויר? אוויר. תראי כמה אוויר. אולי תביא לי כוס מים. כוס מים? מים קרים. מים? אני אוכל אותך חי. הוא כבר אוכל אותה חי. חכה אותי, יעמוד לך בגרון, חכה. מים? הנה מים. פרח בגני. מי פרח בגני? מי פרח בגני? בבורק. אני אראה לך מה זה פרח בגני. אתה מנסה לברוח. מה ברח? בואי. מי ברח? את לא מתביישת ככה לבגוד בעידו? ועם מי? עם המחלוע הזה? איתי? תראי לי את הפנים שלך. לא. בית שלי? הבית שלך? לא, אני לא גם כן. אני לא. את לא? אני אשתי פה סליחה, באמת? אתה לא? אני לא. איפה אני לא יודע? איזה נס. לאט. תחד. אני נורא מצטער, גברת. הנה, אדוני שקט, זה פה. בסדר. זה פה. לפתוח, בבקשה. זה המשטרה, אני מבקש לפתוח, בבקשה. משטרה. אני סופר עד 3. 1, 2, 3. רחמים. פאפה, אני מבקש. אני בתפקיד עכשיו,
ובשבילך אני סמן רחמי. מה קרה פה? סליחה, לא, אתה לא יכול לתאר לך מה שעבר עליי. אשתי... אני, נעים מאוד, אשתו. לא, הוא מכיר את אשתי. לא, הוא מכיר את אשתי, לא. אשתי, לא, אתה לא מבין, גם אתה, לא זה. אשתו. לא, הוא מכיר את אשתי, את מבינה? תבין רגע, אשתי, לא, אשתי עלתה עם... אני לא רוצה לספר לך בזה, גרגורי החזיק את כולנו, אנחנו עלינו ככה, אני טיפסתי, היא הייתה... אשתו. לא, אשתי, הוא מכיר את אשתי, את מבינה? אז אני נתקעתי באמצע, אתה מבין? עכשיו, לא נעים לי להגיד לך. אני חושבת שהדירה ממש יוצאת מן הכלל, מתאימה להם מאוד. אל תדאג, אני אגמור איתם. אני באמצע הרחוב הרצל וקוראים לי לאירוע, מה קורה פה? ליאו? מרים? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה את עושה פה? מי זאת? אשתו! מי את? זאת אשתי. את לא מבינה, זה לא מה שאת רואה. מה זה? את לא רואה. את לא רואה, זה לא מה שאת רואה. זה לא מה שאת רואה. אני לא רוצה לראות אותך יותר. זהו. לא, חכי רגע. חכי רגע. רק דבר איתה רגע. חכי רגע. אני אשתו! אני אשתו! את בואי איתי. אני איתך גמרתי. רגע, תשמעו. לא רוצה לשמוע. אני לא רוצה לשמוע. אני גמרתי איתך. את גמרת איתי? אני גמרתי איתך. אנחנו מתגרשים. יופי. אנחנו מתגרשים. יופי. אותך תפסו עם האישה הזאת ואתה מתגרש ממני? בבקשה. אל תשני לי את הנושא. למה אותי תפסו עם האישה הזאת? למה חשבתי שהאישה הזאת היא אשתי? זאת אומרת את. אתה מטורף. את אל תעשי ממני מטורף. אולי אני משוגע, אבל לא מטורף. אני עד עכשיו לא מבין מה אני עושה כאן. אז אני אסביר לך. זהו. תקשיב רגע. בואי נשוב. הוא היה עם הנ"ל. סליחה, היא הייתה עם הנ"ל. עכשיו, אני חשבתי שהנ"ל נמצא עם הנהלה. אבל הנהלה הייתה איתו. אני חשבתי שהנהלה זאת אשתי. אתה מבין? אז אשתי, הנהלה, לא הייתה איתו. זאת אומרת שהנהלה עם הנ"ל לא יודע מה להגיד לך. גם אני לא מבין שום דבר ממה שאתה הסברת לי. בסדר, אם אני הייתי מבין, היית מבין. גם אני לא מבין, איך אתה יכול להבין? גם אני לא מבינה שום דבר. בכל זאת, אני הולכת. רגע אחד. אני רוצה לברר כמה דברים. מי זה מקס? מקס זה אני, מה אתה צריך דירה יש לי בשבילך? אפרופו זה מזכיר לי בדיחה משהו לא נורמלי. לא עכשיו. מה את עושה איתו? היא עובדת בשבילי. מה עובדת? את עובדת בשבילו? כן. דיברנו על זה. למה? בגלל המשכנתה של אלברט. בגלל החוב במכולת, לאו. אדון בעלה של מרים, אני מוכרח להגיד לך, יש לך אישה משהו לא נורמלי. לפני שאני אעשה ממך באמת לא נורמלי, תסתום את הפה. סליחה. ליאון, אני בכל זאת הולכת. רגע אחד. ומי זה מייק? מייק? מייק. אני לא מכירה שום מייק. מי זה מייק? בבקשה. מייק. מי זה מייק? הפרח בגני? ורדרדה כמו ברד? מי זה מייק? מה את צוחקת? מייק זה חבר של תמי. כתב לי מכתב. איזה תמי? תמי הבת שלנו. ואתה חשבת שהפרח בגני זה בשבילי? אני? מה פתאום? ליאון, אל תכעס, אבל עשיתי את זה בגלל המשכנתה של אלברט. מה נעשה? אבל יש לי איזה... נו, אני מחכה פה כבר איזה רבע שעה לטרמפ.